שלום לכולם, כאן אלישבע אברהם, מיד אלייך, דף האוהדים שלי בפייסבוק, והיום אני רוצה לדבר איתכם על טיפ חשוב מאוד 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 מאוד, אני חושבת לכל אישה בין אם היא אוהבת להתאפר או לא. מאסקרה. כן, אחד הדברים הכי חשובים, אני חושבת, לכל אחת מאיתנו ולי, זה פשוט עושה את כל ההבדל. את יכולה לעשות מה שאת רוצה בפנים עם איפור, אם אין לך מאסקרה, אין את הטאץ' הסופי. אז קודם כל, איך אנחנו מורחים בכלל מאסקרה, איך מוכרים מאסקרה, ומה השלבים שאנחנו עושים כדי להכין את הריסים שלנו. בראש ובראשונה, שתי מילים על הדבר הזה, שהוא מאוד יקר ומאוד חשוב, מעגל ריסים. לחלקנו יש ריסים מאוד מאוד ארוכים, ומה שקורה כתוצאה מזה שהם מאוד מאוד ארוכים, יש נפילה. אז כשאנחנו שמים מאסקרה אנחנו לא עושים שום דבר בעצם חוץ מלהדגיש את זה שהם נופלים, וזה מפיל את העין, זה נותן כזה נפילה כזו של האף, וזה מאוד מאוד לא יפה. אז מעגל ריסים, איך אנחנו בוחרים? קודם כל, לא לקנות משהו שהוא זול, כי זה ממש יכול להרוס את הריסים, זה יכול לשבור אותם ולא כדאי. מעגל טוב עולה בסביבות נע בין 70 ל-100 שקלים, שווה ומחזיקים מעמד המון זמן. ומעגל ריסים שמים תמיד לפני שמשתמשים במאסקרה. לא לעשות את זה לפני, כי זה באמת יכול טיפה להיות לא טוב לריסים, זה יכול לשבור אותם. אתם לוקחות את המעגל ריסים, אתם פותחות אותו ובעדינות מכניסות את כל המעגל עד השורש של הריסים. לא יותר מדי כדי לא להכאיב ולא לצוות את העין, וגם לא רחוק מדי כדי שנעשה את העבודה שאנחנו צריכים, זה לעגל טוב את הריסים מהשורש. תסתכלי למטה בבקשה בתיה. מה שאתם עושות זה דבר כזה, אתם מסתכלות למטה, מכניסות את המעגל ופשוט סוגרות, ולא צריך יותר מ5 שניות. הופ, תסתכלי, אתם רואים? הריסים ככה עלו, כל העין נפתחת. אפשר לחזור על הפעולה הזו כמה פעמים, במידה ואתם רוצים שככה זה יהיה חזק כל הערב, וברגע שאתם מניחות את המאסקרה זה פשוט מתקבע. אחרי שהשתמשתי במעגל ריסים, אני לוקחת פריימר. מה זה פריימר? כמו שיש לנו פריימר לפנים שדיברנו עליו, ופריימר לשפתיים שזה מעין הכנה והגנה לריסים שלנו, שזה החלק, זה יכול לבוא גם ככה שני צדדים, זה יכול לבוא בנפרד, פריימר לריסים. אתם פותחות ומניחות את זה כמו מאסקרה רגילה. תסתכלי למטה, בתיה, תודה רבה. וזה בעצם נותן לי שכבת הגנה ועוזר לי לבנות את הריסים. צד שני. אחרי שסיימתי עם הפריימר, אני לוקחת מאסקרה. מאסקרה זה דבר חשוב מאוד מאוד מאוד. הדבר הכי חשוב לי להגיד לכם זה שצריך לשים לב אם הוא ישן. ואם הוא ישן אחרי 4-5 חודשים, גג חצי שנה, ואתם מריחות ויש לו ריח קצת לא נעים, לזרוק ולקנות חדש. אני יודעת שזה נשמע מעט זמן לשמור מאסקרה, אבל זה מאוד חשוב כי זה אזור העיניים, וזה לא כמו מוצרים אחרים שהם פתוחים, כמו סומק או צללית. אנחנו נוגעים באזור העין וסוגרים, והרבה חיידקים מצטברים שם, אז לשים לב. ברגע שאתם רואים שזה עושה גושים קצת או נראה יבש, לעבור לחדש. במקרה של בתיה יש לה ריסים מאוד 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 ארוכים, אז אני בחרתי מאסקרה ששמה דגש יותר על עיבוי ונפח. אתן יכולות תמיד להתייעץ ולשאול כשאתן הולכות לקנות מאסקרה, איזה סוג מאסקרה שאתן רוצות. יש כאלה שיש להם ריסים מאוד מלאים, אבל אין אורך, אז אתם דווקא תבקשו מאסקרה שיותר מעריך את הריס. תסתכלי למטה. ובתנועה רכה מאוד, אנחנו מורחים על כל הריס, מההתחלה ועד הסוף, למלא את כולה. במיוחד בתיה בלונדה, אז הריס גם בלונדיני, אז אנחנו רוצים שיהיה שחור מההתחלה, מהשורש עד הסוף. ככל שחוזרים על הפעולה הזו יותר יפה. תסתכלי למעלה. אני אוהבת כמה נגיעות של מאסקרה על החלק התחתון. מי שלא אוהבת ומרגישה שזה כבר too much זה בסדר, ואם כן מניחים אז ממש בצורה עדינה כמה נגיעות. צד שני, למטה. למעלה.
מושלם. עד כאן היה הטיפ שלי להיום. אתם יכולים לחפש אותי בעד אלייך, הדף האוהדים שלי בפייסבוק, ואם אהבתם תלחצו לייק ותעבירו הלאה. שיהיה לכם יום נפלא ומלא בצבע. ביי.